היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. לפני בערך חודש וגם בערך לפני שבוע אני העליתי שני סרטונים. אחד, העליתי את הסרטון הזה על אפקט המראה שהוא בא בצבעים, והעליתי את הסרטון הנוסף שהוא היה בהגרלה לגבי אפקט המראה בכסף. אבל אני קיבלתי עכשיו את אפקט המראה שהוא יותר מתכתי והוא פשוט הורס, והייתי חייבת כמובן גם לשתף אתכם באפקט הזה. זה הולוגרמה, זה לא נחשב, אבל הוא פשוט כל כך יפה. הם שניהם יפים האמת, אתם תשפטו מה יותר ולמה אתן מתחברות. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. לא נתתי לעיניי להסתנבר מהמרות, והבנתי שיותר מדי זה לפעמים פחות. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא מלך ואני עבדו. אז בעצם אני רוצה להראות לכם מה ההבדלים בין ההפקות מראה. זו הפקת מראה ראשונה, שכבר הראיתי את זה כאן בסרטון בערוץ, והיא יותר בהירה. אבל יש הפקה שהיא מראה גם, אבל היא יותר מתכתית. ואני פשוט רוצה שתראו את ההבדל ביניהם. זו יותר מתכתית, והיא מהממת גם. תראו איך כל הנצנצים זזים ממנה והחרום נשאר, לא מתעייפים, אני ממש לא לוחצת הרבה. וזו יותר מתכתית, תסתכלו, תראו איך זה נראה לעומת זה. אלו בעצם הארבעה שאני הכנתי. זה ההולוגרמה, זה המראה שהוא יותר עדין, זה המראה שכרגע עשיתי אותו, אבל עשיתי אותו אתמול, ואחרי שזה היה 24 שעות עם טופקוט, הצבע שלו לא השתנה, הוא לא השחיר, הוא לא נהיה יותר כהה. ואת זה עשיתי עכשיו יחד איתכן. אז פשוט מה שהיה חשוב לי, אם נשים את ההולוגרמה רגע בצד, שתדעו שיש כמה סוגים, פשוט לחפשת רקע בעיר, שתדעו שיש כמה סוגים, אבל לא פחות מזה, לא פחות מהחרום הזה שמבריק. איך זה נראה על היד, זה אתם תשפטו מה אתן רוצות. זה המתכתי יותר וזה הבהיר יותר, אבל שניהם בהחלט חום מראה. אז השאלה, למה אתן מתחברות יותר? מה הלקוחות שלכן מתחברות יותר? למה הם מתחברו? אבל לי חשוב שאתן תדעו מה אתן קונות, שלא תתאכזבו ממשהו. זאת אומרת, אם אתם רוצות יותר את המתכתי, פחות את המתכתי. אני יודעת שאצלי הלקוחות פחות התחברו למתכתי. זה נראה נורא יפה בסרטונים, זה נראה נורא כיף לעשות את זה, אבל לא כל הלקוחות התחברו לזה. וגם לזה, לא כל הלקוחות ירצו את זה, יותר ירצו את המתכתי וחפשו את המתכתי. אז זה מאוד אינדיבידואלי, כל אחת לגבי הלקוחות שלה ולמה היא מתחברת. אבל הסרטון בעצם נועד להראות לכם את ההבדלים בין המראות השונות מהפיגמנט של החרום ושל הצבע. ואת ההולוגרמה אני כבר הראיתי לכם שזה הדבר החם הבא שיצא בארץ ובעולם. אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון ונתראה בסרטונים הבאים. איך זה נראה גם בכסף,
ודבר נוסף גם בהולוגרמה.